שלום, שמי נורית אלדר, ואני רוצה לשתף אתכם בסיבות שהביאו אותי לעשות את התחרות. יש לי שתי סיבות עיקריות. הראשונה, ובעיניי החשובה ביותר, זה שבשנתיים האחרונות קרה לי נס. נס אמיתי מבחינתי. לא רק שאני רזיתי, אלא כל היחס שלי, כל ההתמודדות שלי מול האוכל השתנתה לחלוטין. יש לי היום כזה חופש, שפשוט לא יכולתי להאמין שהוא יהיה אי פעם. ומאז שאני עובדת עם אנשים, אני רואה שגם להם זה קורה. ואז כשאני רואה מסביב את כל אותם אלה שעדיין סובלים, ושמנסים דיאטות, ושנאבקים בהשמנה ובאוכל, בא לי לצעוק, בואו תכירו דרך אחרת, בואו תראו איך זה יעבוד גם לכם. והסיבה השנייה, זה לפני כמה ימים דיברתי עם אורי, שהוא מאוד רוצה לרזות. והוא סיפר לי שלפני הרבה שנים הוא הפסיק לעשן. בזכות תחרות, התערבות שהוא עשה עם חבר. ההתערבות דרבנה אותו לעשות את השינוי. ואז חשבתי, אולי אני יכולה להמציא משהו, כמו התערבות, שיעזור לאלה שרוצים לעשות את השינוי, אבל צריכים איזשהו תמריץ. וחשבתי על התחרות. אז אני מזמינה אתכם לקרוא קצת יותר, ולהירשם, ולבוא לתחרות, כי אתם יכולים רק להרוויח. להתראות.